במלחמה הזו שירתי כמפקד מחלקה במשך 270 ימי מילואים. לפני 3 חודשים נקראתי שוב למילואים בפעם הרביעית. הפעם החלטתי שאני לא מגיע. מעל המשך המלחמה מתנוסס דגל שחור. הממשלה שלנו באופן שיטתי כבר קרוב לשנתיים בוחרת למרוח את המשא ומתן, לדבוק בהסכמים חלקיים, ובמרץ האחרון אף הפרה בצורה בוטה הסכם שכבר נחתם ויכל לסיים את כל הטירוף הזה. החלטות שהתקבלו בחורף האחרון הסירו כל ספק מעל כוונות הממשלה. מטרות המלחמה הן הישרדות פוליטית וכיבוש רצועת עזה. בשביל המטרות האלו הם מוכנים להקריב את חיי החטופים שיכלו להיות כבר מזמן כולם בבית, וכל יום שעובר עבורם הוא סכנת חיים. הם מוכנים להקריב את חייהם של אזרחים עזתים שנהרגים בעשרות ובמאות מדי יום. לרצועת עזה הם לא אפשרו כניסת מזון במשך חודשיים, ולאחר מכן גם מה שהתחיל להיכנס לא קרוב לכמויות הנדרשות, והרעב רק הולך וגובר. הממשלה מוכנה להקריב גם את החיילים. 898 כבר נפלו במלחמה הזו. 10 נפלו מאז הפיצוץ של הפסקת האש האחרונה. אנחנו נמצאים היום בעיצומו של גל התאבדויות. רק אתמול התאבד עוד לוחם שריון. הפתרון הוא הסכם מלא לסיום המלחמה, להחזרת כל החטופים, להחזרת כל החיילים, לשיקום מיידי של רצועת עזה, להכנסת מזון, לבנייה מחדש, להתחלה של תהליך שלום. בשביל להציל את כל מי שחי פה, אנחנו חייבים להפסיק לקחת חלק בשגרה המזעזעת הזו, כל אחד בדרכו. לוחמים צריכים להפסיק להילחם, מילואימניקים לא להתייצב לצווים. להפסיק את השגרה ולצאת לרחוב. אני לא מתכוון רק לצאת להפגנה ואז לחזור הביתה. אני מתכוון לשיבוש מוחלט של שגרת החיים. מי שיכול להפסיק ללכת לעבוד, לצעוק בכל מקום שאנחנו נמצאים בו שחייבים לסיים את הזוועות, לצאת מהבית ולא לחזור עד שאנחנו גורמים לזה להיגמר. זו חובתנו וזה חייב לקרות עכשיו. אין לנו עוד זמן לבזבז.